ב-9 למרץ השנה, בשעה שמחוז תל אביב התמודד עם הפגנות אלפים ברחבי העיר, הודחתי מתפקידי על רקע פוליטי בשיחת טלפון. בימים האחרונים קיבלה ההדחה הפוליטית שלי תוקף פרוצדורלי במסווה של סבב מינויים מיותר. 33 שנות שירות במדים, בתובעניים שבתפקידים הקיימים במשטרת ישראל, ירדו לטמיון באחת. כשאני נמצא על קו הסיום בהתמודדות על תפקיד המפכ"ל. בגב זקוף ובראש מורם אני משלם מחיר אישי כבד מנשוא על הבחירה שלי למנוע מלחמת אחים. אני מודה כאן לפניכם על החטא הנורא, החטא בכך שלא יכולתי לעמוד בציפיות של הדרג המיניסטריאלי שכללו שבירת הכללים, הנהלים, הסדר הארגוני והתערבות בוטה בקבלת החלטות ובשיקול הדעת המבצעי. יכולתי בקלות לעמוד בציפיות האלה, להפעיל כוח לא סביר ולמלא את המיון באיכילוב בסוף כל הפגנה בתל אביב. יכולנו לפנות את איילון תוך דקות ספורות, במחיר נורא של שבירת ראשים וריסוק עצמות, במחיר של ניפוץ האמנה שבין המשטרה לאזרחי המדינה. כל ימיי כמפקד חינכתי דורות של שוטרים להכיר במגבלות הכוח, לרסן את הכוח, לשמור בכל משמר על החוזה שלנו מול הציבור, להגן על הברית הקדושה שלנו מול האזרח. התעקשתי במהלך המחאה פעם אחר פעם שמחוז תל אביב ופיקודי יוכיח שאפשר אחרת, שאפשר וחייב גם לאפשר מחאה וגם לקבוע לה גבולות ברורים על פי החוק. לצערי, בפעם הראשונה בשירות של 3 עשורים נתקלתי במציאות הזויה, ששקט וסדר הם לא הישג הנדרש ממני, אלא בדיוק ההפך. איש מהקרובים אליי לא יודע, וגם הצוות שלי אינו יודע, מה הדעות הפוליטיות שלי. מעולם לא חלקתי אותן עם פקודיי. אבל זה לא מנע את הפניית מכונת הרעל המשוכללת נגדי ברשתות, שהובילה גם לאיומים ממשיים על חיי ולהגדרתי כמאוים ברמה הגבוהה ביותר. אבל כל אלה לא ריפו את ידיי לרגע. מול עיניי כל העת מפת דרכים אחת ומצפן אחד, איזונים ובלמים, ספר החוקים של מדינת ישראל וכללי המוסר והצדק. אני מודיע, אין בכוונתי לשתף פעולה עם סבב מלאכותי זה ולקבל את ההדחה הפוליטית שלי מפיקוד על מחוז תל אביב. יש בכוונתי לסיים את שירותי במשטרת ישראל לאחר שאעביר את הפיקוד בצורה מסודרת למחליפי. במעמד זה אני קורא לחבריי לסגל הפיקוד במשטרת ישראל לעמוד כמו צוק איתן, לדבוק בערכים הארגוניים ולהתעלות מעל כל שיקול אישי רגעי. לזכור ששוטר הוא קודם כל שליח ציבור, עובד ציבור, הוא מחויב לציבור. אסור, בשום פנים ואופן אסור, שתקדים עמי אשד יהלך אימים על מפקדי משטרת ישראל. אסור שמפקד מחוז לא יאמר את דעתו. אסור שמפקד מחוז יגמיש את ערכיו. אני רוצה במעמד המכובד הזה לחזק את שוטרי מחוז תל אביב שמוכיחים כל שבוע מזה 5 חודשים שאפשר לאזן בין דרישות החוק ובין זכויות האזרח. ובתווך להמשיך להילחם בטרור ובפשיעה. אני מצדיע לכם. אני רוצה להודות מעומק הלב לרעייתי ציפי, לילדיי סער, גל ועומר, למשפחתי, לחבריי הטובים ולאלפי אנשים שחיזקו אותי בחודשים האלה. תם
ולא נשלם. אמצא דרכים אחרות למיצוי עצמי ולמען הציבור בישראל. תודה.